מי חמוד של אמא, כתב וצייר מייקל ברוד, נוסח עברי יהודה אטלס, אגם הוצאה לאור. כאשר שעת עדר הפילים הגדול דרך המישור, התאונן הפילון מונטי שהרגליים שלו כבר עייפות. אמא, משעמם לי, הוא אמר, כשחיקו צונח ברישול לעבר השביל. אין דבר חמוד, אמרה לו אמו. עוד מעט יגיעו הגשמים, ואז יהיו הרבה זכריני. מונטי לא הבין. מה זה הזכריני האלה? אלה פרחים כחולים קטנים שעוזרים לפילים לזכור. לזכור מה? שאל מונטי. לזכור תמיד להישאר עם העדר, ענתה הפילה ובקולה אזהרה. אני לא אשכח את זה, אמר מונטי בביטחון. ומה עוד? לעולם אל תשכח מי חמוד של אמא, וכמה אני אוהבת אותך, חייכה האם. כעבור זמן, בהמשך הדרך, הבחין מונטי בחפץ מוזר שהיה מונח מתחת לעץ. הוא שכח את אזהרת אמו והתעכב לבדוק מה זה. הוא ריח את הדבר שמצא, תקע לתוכו את חתקו והניף אותו באוויר. איזה יופי! מצאתי זכריני אחד! מיד אביא אותו לאמא! אמא! אמא! אבל כשמונטי הביט סביבו, הוא לא ראה אף אחד. עדר הפילים נעלם. במרחק מה, הבחין הפילון בלהקה גדולה של פלמינגו ומיהר אליה. היי, מצאתי זכריני אחד, אבל נדמה לי שבינתיים שכחתי משהו חשוב. שכחת להישאר עם הלהקה. אני לא חושב שאני שייך לאיזושהי להקה, ענה מונטי בזעף. אבל עוד מעט יגיעו הגשמים, געגעו הפלמינגו. ואיך תוכל למצוא מחסה בלי להצטופף בתוך להקה? לא יודע, לא זוכר, נאנח מונטי. הפילון המשיך בדרכו עד שקרב אל חבורת סוריקטות. היי, מצאתי זכריני אחד, אבל שכחתי משהו חשוב. שכחת להישאר עם החבורה, צחקקו הסוריקטות. אני לא חושב שאני שייך לאיזושהי חבורה, ענה מונטי בזעף. אבל עוד מעט יגיעו הגשמים. ואיך תוכל לצאת לשחק מבלי שהחבורה תשגיח עליך? לא יודע, לא זוכר, נאנח מונטי. כשהשמש נטתה לשקוע, הגיע הפילון אל מושבה של טרמיטים. מצאתי זכריני אחד, אמר מונטי ליצורים הקטנים, אבל שכחתי משהו חשוב. שכחת להישאר עם המושבה, לחששו הטרמיטים. אני לא חושב שאני שייך לאיזושהי מושבה, ענה מונטי חרש. אבל עוד מעט יגיעו הגשמים, אמרו הטרמיטים. ואיך תבנה לעצמך בית מחוץ למושבה? מונטי לא ידע מה לעשות. דמעה חמה זלגה מעינו אל האדמה היבשה. אחריה באו עוד דמעה ועוד דמעה, עד שהיו יותר דמעות מכפי שאפשר היה לספור. אז הרים הפילון את עיניו וראה שאלה בכלל לא דמעות, אלא טיפות של גשם. גשם בה, גשם בה, גשם! צווחו הטרמיטים ונעלמו בטיליהם מאחורי תריסים מוגפים. מונטי נשאר לבדו, והגשם המשיך לרדת. אבל כשהטיפות החלו לתקתק על הדלי השבור, הוא נזכר בדבריה של אמו. לעולם אל תשכח מי חמוד של אמא, וכמה אני אוהבת אותך, היא אמרה לו אז. מונטי נזכר איך אמא הייתה מגינה עליו תמיד, איך תמיד דאגה לו והשגיחה עליו, ואיך העדר היה תמיד הבית שלו, וכך, כשהוא שומר את הזיכרונות הללו קרוב ללב, המשיך הפילון האמיץ בדרכו. אבל הגשם ירד בחוזקה, עד שהפילון לא יכול היה לראות לאן הוא הולך. הוא הלך ישר אל קבוצה קטנה של עצים. מצאתי מחסה,
ערער מונטי והתחבא בין הגזעים העבים. כאן הסתתר עד שהגשם ייפסק. מונטי. נדמה היה לו שהוא שומע מישהו קורא בשמו, אבל הוא חשב שזו הרוח ששורקת למעלה בין העלים. ואז הוא שמע זאת שוב. מונטי, מונטי. אמא, קרא מונטי המאושר. אנחנו מחפשים אותך בכל מקום, קרא אמו. ואז מונטי נזכר במשהו חשוב. הבאתי לך זכריני, אמא, אמר תוך כדי פיהוק. אמא לקחה את הדלי השבור וחפשה אותו לראשה. תודה מונטי חמוד, היא אמרה. זה הזכריני הכי יפה שראיתי. למחרת, כשמונטי התעורר, היו המרחבים גדושים בפרחים כחולים קטנים. הפילון קיפץ מסביב, מריח וטועם מפרחי הזכריני הנפלאים, שעוזרים לפילים לזכור. מאותו יום, מונטי לא שכח אף פעם שעליו להישאר עם העדר, וזכר היטב מי חמוד של אמא וכמה אמא אוהבת אותו. לחשו משאלה לפרחי הזכריני של מונטי כדי לזכור לומר למישהו מיוחד כמה אתם אוהבים אותו.